שלום, מה שלומכם היום? זוכרים איך אנחנו מתחילים? עם שיר הפתיחה שלנו, אז קדימה, תכינו חיוכים. תכינו את כפות הידיים ותכינו את מצב הרוח, כי אנחנו מתחילים. שלום לכם. מה שלומכם ומה שלומכם ומה שלומכם היום? נחמד לי מאוד לפגוש אתכם. נחמד לי מאוד לומר לכם שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. מה שלומכם ומה שלומכם ומה שלומכם היום? נחמד לי מאוד לפגוש אתכם. נחמד לי מאוד לומר לכם שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. ומה שלומכם, ומה שלומכם, ומה שלומכם היום? נחמד לי מאוד לפגוש אתכם, נחמד לי מאוד לומר לכם שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. שלום, מה שלומכם? היי, כל כך היה נחמד אתמול, מיכל, איפה היית אתמול? מה, במדורות, בלג בעומר, אה, נפלא בא לי, ואת יודעת, מיכל, מה היום נעשה? אה, היום את אומרת בא לי מה נעשה היום? כן, היום אני אומרת, נשיר שיר פתיחה. נכיר צבעים חמים וצבעים קרים ונמיין אותם. אה, איזה יופי, אני אשמח לדעת מהם הצבעים הקרים ומהם הצבעים החמים. וניצור אסמבלאז' בצבעים חמים ובצבעים קרים. נפלא, בא לי, איזה יופי, זה נשמע לי כמו משהו מרתק שאנחנו הולכים לעשות. אבל רגע, אני צריכה שתעזרי לי, מה אנחנו צריכים לשידור? בואי תגידי לי ולילדים. אנחנו צריכים חפצים בצבעים שונים אחידים. אני אסביר, בא לי, למה הכוונה. זה אומר, הנה אני אתן לכם דוגמה, שצריך כל מיני חפצים, אפשר כל מיני צעצועים שיש לכם בבית, שהם בצבע אחיד. זה אומר, שרגע, אני אשים את הזה, שאין להם צבע אחד, כי עם כמה צבעים, אין להם כמה צבעים, כי עם צבע אחד, אחיד. לא למשל גם צהוב וגם אדום, לא גם כתום וגם אדום, אלא צבע אחד אחיד. אז הנה הבאתי עוד כמה חפצים, ויש לי גם עוד כמה בסקית שעוד מעט אנחנו נוציא. מה עוד צריך? אנחנו צריכים מגבת או מפית. הנה אני הבאתי את הבד פה הלבן, שאפשר יהיה ליצור עליו. וקרש חיתוך, שהנה, אופה! הבאתי גם את הקרש חיתוך שלי, שגם אותו אנחנו ממש בעוד רגע נצטרך ליצירת הסמבלז שלנו. אז עכשיו בא לי, אני רוצה שתעזרי לי, וגם אתם ילדים, אתם יכולים אפילו לחפש את החפצים שנמצאים ככה סביבכם בקרבת מקום, או להביא אפילו חבילה של לגו או משחק אחד שיש בו כמה צבעים, צבעים שהם צבעים אחידים. וביחד בא לי, אנחנו ננסה לחשוב לאיפה הצבעים שייכים, האם הצבע כחול למשל. האם הוא צבע קר או חם? מה אתם חושבים, ילדים, הכחול? הוא צבע חם או צבע קר? בוא רגע נפנה את השולחן. אני שנייה אניח את קרש החיתוך בצד, אנחנו כרגע לא צריכים אותו. ובכל פעם אני אציג חפץ אחר, יהיה לנו הרבה יותר נוח ככה לראות. ונחשוב יחד על הצבעים. בואי נתחיל מההתחלה. הכדור הצהוב. האם הכדור הצהוב לדעתכם שייך למשפחת הצבעים החמים או למשפחת הצבעים הקרים? אני חושבת חמים. אוקיי, אז את החמים אני אשים בצד הזה. בואי ניקח עוד משהו. הצבע הכתום. אני חושבת שגם לחמים. מעולה. אוקיי. אני עדיין לא מגלה. עדיין לא אומרת. זה החלטה שלכם, מה שאתם מרגישים וחושבים. והכחול. הנה, יש לי פה כחולים. אני חושבת שלקרים. מעולה, אז הנה, כבר שמתי בקרים. והצבע הירוק, לדעתכם. ירוק, ירוק. גם אני אותו, גם אותו הייתי שמה בצבעים הקרים. אוקיי. מה אתם חושבים? לקרים? לחמים דווקא? מה את אומרת? לא, נשאיר בקרים. אוקיי, אז נשאיר בקרים.
אתם יכולים להחליט אחרת, מה שמתאים לכם. ותכף נראה אם אנחנו צודקים או לא. יש לנו פה עוד ירוק, אז גם אותו אני שמה, ועוד צהוב וכתום. זה נראה לי יותר אדום בא לי. אדום. מה אתם חושבים, אדום לצבעים החמים או לצבעים הקרים? אדום, גם אותה אדום, אדום גם הייתי שמה בצבעים החמים. זה מזכיר לי פשוט, לא, אני עדיין לא אגיד למה. אוקיי, בסדר, אל תגלי עדיין למה. ולמשל, תראי, יש לי כאן עוד, יש לי פה המון המון דברים וחפצים נוספים שהבאתי. הנה, עוד משהו בצבע צהוב. מה לדעתך? גם לחמים? כן, כן, כן. מעולה. אז עכשיו שמיינו פחות או יותר את הצבעים, אני רוצה שנתבונן על גלגל הצבעים שלנו, ונראה לאן הם שייכים. הצבעים, הצבע הכתום, הצבע האדום, הצהוב, הכחול והירוק, האם צדקנו? בואי נראה את הגלגל של הצבעים, ונראה שבאמת אפשר לראות שהצהוב, הכתום והאדום הם באמת צבעים חמים. את יכולה לחשוב למה, ילדים? תחשבו אתם. למה לדעתכם הצהוב, הכתום, האדום הם דווקא בצבעים החמים? מה זה מזכיר לכם? לי זה מזכיר מדורה. נכון, למשל את הצבעים של האש, שצדקת בעלי. ולמה דווקא את הירוק והכחול שמת בצבעים הקרים? הכחול מזכיר לי מים ושמיים, והירוק מזכיר לי צמחים שזקוקים למים. נכון, אז בגלל זה שמת אותם בצבעים הקרים, נכון? כן, בגלל זה שמתי בצבעים הקרים. אז עכשיו בואי נסתכל בשקופית שלנו, של גלגל הצבעים, ונוכל לראות את גלגל הצבעים איך הוא נראה. נוכל לראות שבאמת הצהוב, הכתום, כל הגוונים של הצהוב והכתום והאדום נמצאים באמת בגוונים החמים, בצבעים סליחה החמים, והסגול, הנה אני אוסיף לנו גם פה משהו סגול, אני בטוחה שהבאתי, בעלי, תחפשי איתי, יש לכם חפץ סגול ילדים, הנה. והסגול, הכחול והירוק שייך דווקא לצבעים הקרים. ועכשיו בעלי, אני רוצה שתצטרפי אליי, גם אתם ילדים, אחרי שמיינו את החפצים, אנחנו נאזין עכשיו לשיר, שיר ארס לצבעים של נחמה הנדל, בעלי בואי תשבי פה, ובכל פעם, לפי הצבע שאנחנו שומעים, שמספרים עליו בשיר, אנחנו נרים את החפץ שיש לנו את הצבע שלו. אני רוצה רק להוסיף גם משהו לבן, חפץ לבן, וגם חפץ שחור. אם אתם לא הוספתם, תוסיפו, כי בשיר יש לנו גם את הצבעים הללו. אז אנחנו מתחילים להאזין, ובכל פעם נרים לפי הצבעים, תצטרפו. ירוק הוא הברוש ותחול הוא הים, אדום הוא התות ואפור הענן, חומה אדמה וזהוב הוא החול, הדגל שלנו לבן וכחול, ושחור הוא החושך אבי החלום, שלום, האומר לה
הצבעים ליל מנוחה ושלום. ילדים, אחרי שראינו את כל הצבעים שיש לנו, לכם אולי יש מגוון נוסף של צבעים, אני רוצה שביחד ניצור אסמבלאז'. מה זה אסמבלאז'? אסמבלאז' זה בעצם יצירה בחפצים. אסמבלאז' יכול להיות מודבק ולא מודבק. היום בשידור אנחנו ניצור אסמבלאז' שהוא לא מודבק, ואנחנו ניצור אסמבלאז' של צבעים קרים ואסמבלאז' של צבעים חמים. לכן הבאתי שני מצעי עבודה. האחד זה הבד הלבן שאתם יכולים לראות ששמתי כאן. את החפצים אני רגע אכניס בחזרה אל תוך השקית שלי, שיהיה לי קל יותר לסדר כאן את החפצים באסמבלאז'. והמצע הנוסף זה קרש חיתוך. אני בטוחה שלכולכם יש קרש חיתוך כזה או אחר בבית, וכל מה שיש לכם זה נפלא. אפשר גם למשל מסגרת של תמונה, אפשר איזשהו בד אחר, עדיף משהו שהוא בצבע אחיד, שיהיה קל לראות את החפצים, אבל אפשר גם לא. זו בחירה שלכם, וזה מה ש... עולה בדמיון שלכם וביצירתיות שלכם. אנחנו עכשיו נאזין למנגינה מתוך האלבום ענן על מקל, ובמהלך המנגינה אנחנו ניצור את שני האסמבלאז'ים, כשאחד הוא בצבעים קרים ואחד הוא בצבעים חמים. אני את הקרים אני אכלה לבן, ואת החמים על קרש החיתוך, על החום, על המשטח החום של הקרש חיתוך. ברגע שתסתיים המנגינה אנחנו נעצור, לא חייבים לסיים, אתם יכולים, כל עוד זה אסמבלאז' שהוא לא בהדבקה, בכל פעם לשנות. אתם יכולים לחשוב מה שאתם רוצים ליצור באסמבלאז' הזה לפי יד הדמיון הטובה עליכם. אז בואו נאזין למנגינה, וכל אחד בבית שלו מוזמן ליצור את האסמבלאז'. כמובן שאחרי זה אנחנו יותר מנשמח שתשלחו אלינו תמונות של האסמבלאז' שיצרתם. אז אנחנו מתחילים. סיימתם? אני הנה מוסיפה פה עוד חפץ אחרון, ואלה יצירות האסמבלאז' שלי, ואני אשמח לראות גם את היצירות שלכם. בלי, מה את אומרת? איזה יצירות יפות, מיכל, אני רואה שיצרת כאן דברים שאפשר, על אף שזה לא בציור, לראות מה הם, למה התכוונת, נכון? ואפשר גם דברים שהם דמיוניים לחלוטין, וכל אחד יכול לבחור את מה שנכון ומתאים לו. בגלל זה, זה יצירה אישית של כל אחד. אנחנו מאוד מאוד נשמח שתשלחו אליכם. עוד רגע אנחנו נקרין את ה-QR קוד ותוכלו לשלוח אלינו את יצירות האסמבלאז' שלכם. אז בואי נראה בעלי מה עשינו היום. מוכנה?
בטח שאני מוכנה, נהניתי כל כך להכיר את הצבעים החמים והקרים. אז שרנו את שיר הבוקר, שרנו את שיר הפתיחה שלנו, הכרנו את גלגל הצבעים, את הצבעים החמים ואת הצבעים הקרים, ויצרנו אסמבלאז' מחפצים שונים. אתם מוזמנים בבית גם ליצור אסמבלאז' שהוא לא רק בהנחת חפצים, אלא גם בהדבקה. תכף נראה במה עוד את האפשרות הזאת. אז בואי נראה מה עוד, בואו נראה מה עוד אפשר לעשות, בעלי. למיין את החפצים בבית, לפי צבעים חמים וצבעים קרים. תסתובבו לכם ברחבי הבית ותבדקו איזה חפצים חמים ואיזה חפצים בצבעים קרים יש בבית שלכם. אפשר ליצור אסמבלאז' עם חפצים בהדבקה ועם חפצים לא בהדבקה, כמו שעשינו עכשיו בשידור. ואפשר לצייר גם ציור בצבעים חמים, בצבעים קרים. ולשלוח אלינו, אנחנו מאוד נשמח לראות את היצירות המקסימות שלכם. מה נאמר לילדים? בא לי שהיה לנו כיף ושהם יוצרים נהדרים. אנחנו בטוחים שהם יצרו אסמבלאז'ים נהדרים. גם למדנו מילה חדשה, אסמבלאז', יצירה וחפצים. נכון? אז אתם מוזמנים לשלוח אלינו, ועד אז, מה נשלח לילדים אנחנו? חיבוק גדול, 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 גדול. ונשיקה. ומה יהיה להם? המשך יום מקסים, המשך יום נפלא. להתראות.